묻었어. 맛있다. 골프 야식. 골프 야식. 뭐? 왜? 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 קחי את זה, קחי את זה, קחי את זה. את זה, את זה, את זה, את זה, את זה. את זה. איך זה? מה זה? כמו פרפר. פרפר. תאומים. תאומים סיאמים. נגעת מספיק? תותים תאומים. תאומים סיאמים. את זה מיץ? את בכלל עושה ריקורד, מה את עושה? כן. יום שבת, צריכים לנוח. מה, הם יקחים לי מוטי לקריסטי, לא? כן. עד שהם יבואו נאכל ארוחת בוקר. מה זה רק אני לבן? אני בת צהריים פה. מה זה רק אני לבן? תתפוס מקום. השבת. אני מבוגר. מה זה חשמל? ננסה לעשנו, סטס. נכון? הם עשו משהו, משהו היה זה. כן, אמרתי לך. אולי בסוס? כן, כן. מה, שתמונה? אפשר לצלם ביחד. כן, אין קצת חומר עם מים. תוכלי, תוכלי. אין לזה בבית. אחר כך יש לי תשלום. למה הוא תלוי? רק פה. מהאדמה, אתה מבין?